סליחה? אמא, אני לא רוצה לקום בבית ספר. שלום. אוי, סליחה, כן, שנייה. אפשר לראיין אותך? כן, כן, רק רגע, תן לי להסתדר. אני פשוט קצת נרדמתי פה בחלון. איך היא נראית, בסדר? לא. תודה. בסדר, אני אקח את זה כמחמאה. כן. יש לי מספר שאלות אלייך. אוקיי. בנוגע כאן ללימודים באריאל. בסדר שאני רואה את הג'קט פשוט ממש חם לי. אתה לא עונה, אבל בסדר, אני אקח את זה. כבר התחלת להוריד, אז מה אני אגיד? כן. כן. ובכן. כן. אז מה את לומדת כאן במכללה? אני לומדת תקשורת, שנה ראשונה. אוקיי. כן. יפה, יפה מאוד. ואיך עד עכשיו? וואלה, פנטסטי. ברוך השם, עבד את השנה הזאת בצורה טובה, best של הבסט. נהנית פה ממש. יש פה אחלה חברה. הצורת לימוד פה לדעתי מאוד טובה. יש פה מרצים מתוקים חבל על הזמן. הם יודעים ללמד, הם יודעים להסביר, הם עוזרים. הבנתי. מה עוד? בכלל, אריאל זה מקום מאוד יפה. זה סוג של חול, לדעתי. אתה בא לפה, זה לא כמו שאר האוניברסיטאות במרכז, למשל, או בר אילן, או תל אביב, למשל. זה פשוט חור, שאתה מגיע אליו. מקום ירוק. ויש פה גם אחלה אוכלוסייה. כן. הבנתי. ולמה דווקא אריאל? כלומר, למה דווקא תקשורת ודווקא באריאל? מה הביא אותך דווקא לפה? קודם כל, אריאל קרובה, אני גרה בפתח תקווה, זה קרוב לי. זה לא כזה רחוק, כמו שכולם אומרים. וקודם כל, כשבאתי לפה ליום הראשון, לראות את המכללה, התלהבתי, כאילו פשוט באתי ואמרתי וואו. תמיד סיפרו לי, חברה שהיא לומדת פה גם, עוד כמה אנשים שאני מכירה לומדים פה. תמיד סיפרו לי ולא ידעתי מה זה, אבל כשהגעתי אמרתי, חבל על הזמן, ושהבנתי גם שיש פה תחומים שאתה יכול להתמחות בהם, אז בכלל אהבתי את זה. שאתה יכול תחום מסוים. מה זה אומר? מה זה התחומים האלה? יש מסלולים שאתה מתמחה בהם, של מסלולים או של רדיו, או של עיתונאות, או של דיגיטלית, או של אינטראקטיבית. כן, אינטראקטיבית, נכון? אני חושב, כנראה. סבבה. אוקיי. מאוד ממש חדש לי כל המידע הזה פשוט. ויש גם טלוויזיה וקולנוע. ואז אתה מתמחה, שנה ב' אתה מתמחה במסלול הזה, ואתה עובד רק על זה. ומה את בחרת? אני בחרתי רדיו. וואלה. מאוד מחוברת לזה. זה דבר חדש, אף פעם לא היה התמחות ברדיו, תמיד יש התמחות בפרסום, התמחות בעיתונאות, התמחות בקולנוע או טלוויזיה, ופתאום רדיו זה דבר חדש, שאני לדעתי נשמע מאוד מאוד מעניין, אני גם אוהבת מוזיקה, מאוד מחוברת למוזיקה, מאוד מעניין אותי. וזה נשמע לי פנן, אמרתי יאללה, אני אקח את זה, נראה מה מומי. הבנתי אותך, מצוין. דבר ראשון, אני מאחל לך המון בהצלחה בשנתיים שנשארו לך לפי מה שהבנתי, נכון? יש עוד שנתיים? שנתיים, כן. שנתיים של ככה רדיו, מאחורי המיקרופון, מוזיקה וכיף חיים. בעזרת השם, ואני רוצה להיות עורכת מוזיקלית, אם זה יצא, בעזרת השם. יפה. יהיה פנן, יהיה עוד שנתיים של פנן. אז טוב מאוד, שיהיה בהצלחה. תודה. ואת יכולה לחזור לישון. תודה, אתה יכול לעוף מפה בבקשה, תודה. כן.